It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Winning. שנייה, תומה, אני מחיה. רגע. אני חושב שאני בכלל מיה, אבל הולך. ביטי מיניקום. כן. איך אתה? לא לשאול אותו. הרגתי עם דפין! כן, הוא ממש בא ונצמד אליי. בדיוק באתי להחיות מישהו. לא, אני לא בודק כל שנייה, קודם כל השתקלתי, כן. וואו, איזה קוויסקו! פאק! טוב, אני סטילס ג'ט. מה? איך לא חזרתי? איזה לאג, לא רוצה. Get stealth, motherfucker. Get stealth, motherfucker. יופי. אני עוזר עם הטנק. מה? איך לא התרסקתי עכשיו? נכנסתי ברצפה ולא... למה? מה נתקע? רק לך נתקע. אוי, גם לי עכשיו. אני מנסה לעשות מנוף. תראה טוב קצת. לא! לא! שיט! רוקין על בנקו! כן, תקשיב, הוא נסע מולי עם ג'י, עם אופנוע, ואז הוא החליט לצאת כמו איזה אידיוט. אוי, אין לי אמו. אין לי אמו, מה עושים? I'll be back.